קוראים שין. כתבה ריקי זקן. שין קוראים בכל הצלילים, לקרוא שין כולם יכולים. מתחילים. שא שלום, ש שמש, שי שיר, שו שותק, שו שואל. טוב מאוד, נקרא עוד. כשנפרדים אומרים להתראות, וכשנפגשים מה אומרים? שלום. בלילה יש ירח, וביום מה יש? שמש. כבאי מכבה שריפות בעיר, וזמר על במה, מה שר? שיר. אם אני לא מדבר, מה אני? שותק. מהיר כמו צבי, וערמומי כמו מי? שואל. כל הכבוד. שין קוראים בכל הצלילים, לקרוא שין כולם יכולים. אם אין אור, מה יש? חושך. מה ההפך מלבן? שחור. מה מגיע אחרי אחד? שתיים. מי מכוון את התנועה בכביש? שוטר. טוב מאוד. לתרגל זה נפלא. כעת נתחיל מההתחלה. נקרא מילה ועוד מילה, שבאות שין מתחילה. ש שלום, ש שמש, שי שיר, שו שותק, שו שואל. מילה ועוד מילה, לתרגל זה נפלא.
קוראים צדי. כתבה ריקי זקן. צדי קוראים בכל הצלילים, לקרוא צדי, כולם יכולים, מתחילים. צא, צב, צא, צדף, צי, ציפור, צו, צוף, צו, צונח. טוב מאוד, נקרא עוד. מי פוסע את ובתול הגב? נכון, זה צב. בחוף הים יש צדף, ובשמיים היא עפה ציפור. מה אוספת דבורה מכל פרח? צוף. ומה ההפך מממרי? נכון, צונח. קל הכבוד, כעת נקרא מההתחלה, מילה ועוד מילה, שבאות צדי, מתחילה. צא, צב, צא, צדף, צי, ציפור, צו, צוף, צו, צונח. מצוין. מילה ועוד מילה, לתרגל זה נפלא. קוראים סמך. כתבה ריקי זקן. סמך קוראים בכל הצלילים, לקרוא סמך, כולם יכולים, מתחילים. סא, סכין, סא, ספר, סי, סיר, סו, סוס, סו, סוף. טוב מאוד, נקרא עוד. אוכלים ממזלג וחותכים בסכין, כותבים במחברת וקוראים בספר. מתגנים במחבת ומבשלים בסיר, כלב גר במלונה ובעורבה מגר סוס. ההפך מההתחלה זה סוף. כל הכבוד.
סמך קוראים בכל הצלילים. לקרוא סמך, כולם יכולים. בחורף נועלים מגפיים ובקיץ סנדלים. בים בין הסלעים אפשר למצוא סרטנים. עם מספריים גוזרים ומודדים, עם סרגל. יפה מאוד. לתרגל זה נפלא. כעת נתחיל מההתחלה. נקרא מילה ועוד מילה שבאות סמך מתחילה. ס, סכין. ס, ספר. ס, סיר. סו, סוס. ס, סוף.